מוזיקה צריכה להשאיר מקום לדמיון. שיר צריך להשאיר מקום לדמיון, תמיד. מיליון דברים שאפשר להגיד, ואולי בעצם לא צריך להגיד כלום. צריך לשמוע את המוזיקה וליהנות ממנה. נועם שריף נחשב לאחד מבחירי המלחינים והמנצחים בישראל. הוא נולד ב-1935 ברמת גן, גדל בתל אביב, לאב פועל בניין ואם עקרת בית. המוזיקה הקלאסית הייתה חלק מחייו כבר בגיל ילדות. הכישרון היה מובהק אמנם, אבל שריף הצטיין גם בתחום הציור, והוריו, כך נהג לספר, היו חלוקים ביניהם על הדרך האומנותית שתתאים לו. למדתי מוזיקה למרות הוריי. אבי רצה שאני אצייר, כלומר שזה מרגיע את העצבים. והתחלתי ללמוד ציור בגיל אפס, בגיל שש הייתי בסטודיו של אבני, אבל אמא שלי אמרה שמוזיקה זה טוב. מה שהאמא רוצה, בדרך כלל זה מתקיים. כבר בן 17 הוזמן נועם שריף לנצח על תזמורת רשות השידור, וגם את שירותו הצבאי עשה בתזמורת צהל, אבל לא לפני שהצליח לשכנע את מפקדו בחטיבת גבעתי שאליה התגייס תחילה, שהוא ראוי ונכון לשרת בה. היה לי מזל שהמגד היה אז ערבי דורון. אמרתי לו, תשמע, אני לא מתאים למקום הזה, אני רוצה להיות, אני צריך להיות מוזיקאי. ואז הגיע מכתב מתזמורת כל ישראל, שאומרים, אנחנו מזמינים אותך לקונצרט משודר. הראיתי את זה לערבי דורון, הוא קצת לא האמין, והוא אמר, טוב, אתה יודע מה, אני אשחרר אותך לקונצרט וגם לתזמורת צהל, ותלמד את החיילים אצלנו בגדוד לשיר במקהלה. במשך השנים פעל נועם שריף בישראל ובאירופה, בעיקר בגרמניה, שלתרבותה היה קשור במיוחד. עם יצירותיו הידועות נמנות מחיי המתים, שבוצעה בפתיחת המוזיאון היהודי באמסטרדם, פסיון ספרדי שנכתבה לציון 500 שנה לגירוש ספרד, ותהילים של ירושלים שנוגנה בחגיגות ה-3,000 לעיר. המוזיקה של השיר הישראלי, על כל, לכל דורותיו, זזה בין הרצון להיות שיר עממי, ובין לעשות מזה משהו אומנותי. תפקידי במוזיקה הרצינית לעשות את זה נגיש. אתה שומע מוזיקה של מלחינים גדולים, גדולים באמת, אז אתה שומע שם את העם שלהם. צ'ייקובסקי, אתה שומע את זה סימפוניה רביעית. פאפאפאפאפים, פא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 
בהתחלה, והייתי נורא מבסוט, היא אומרת, מה, זה צ'ייקובסקי? זה מוזיקה שאני הייתי שרה, אצלי בעיירה. כמלחין יליד גרמניה. לצד פועלו כקומפוזיטור ומנצח, שריף הגיש תוכניות מוזיקה ברדיו ובטלוויזיה, יזם והוביל פסטיבלים, היה המנהל המוזיקלי של התזמורת הסימפונית ראשון לציון, התזמורת הסימפונית חיפה והתזמורת הקאמרית הישראלית. בשנת 2011 הוענק לו פרס ישראל. בנימוקי הפרס נכתב כי המוזיקה של שריף נטועה עמוק במסורת היהודית ובמקורות העבריים, ומתעדת מגוון היבטים של תולדות העם היהודי ותקומתו בארצו. שריף, כך נכתב, הוא מורה בעל שיעור קומה והעמיד תלמידים רבים באקדמיות למוזיקה בישראל ובאירופה. השנה כתב נועם שריף את יצירתו האחרונה, מיסה לארץ הקודש. היא נכתבה עבור מקהלה ששרה הקפלה, תוך שילוב בין תפילות מן היהדות והנצרות. בחודש מאי הוא הספיק להיות בהופעת הבכורה, וזכה שוב במחיאות הכפיים של הקהל והמקהלה. כל מה שאתה עושה, בסופו של דבר, הוא הבן אדם. ואני רואה את עצמי לפעמים כהרבה יותר קטן מאותו דבר שיוצא ממני. אני יוצר, אני מסתכל על היצירה ואני אומר, מה זאת? מה יצא? אין לי אפילו קונטרול עליה.